שלום, שמי שי דילמניין, אני גר בלוד, אני נשוי ואב לארבעה, איתן, עמיחי, יגל ועטרה, אני עובד בתחום התוכנה. הגעתי לחידון בגלל האהבה לסדר זרעים ולארץ ולמצוותיה. שלום, קוראים לי משה שרגה, אני לומד בישיבת מרכז הרב, גר בירושלים. הגעתי לחידון כי רציתי ללמוד מסכת שבדרך כלל בישיבה לא לומדים אותה, מסכת זרעים, לא מתעסקים בה בישיבות, אז החלטתי לקחת על עצמי ללמוד אותה מן הצד. שמי איתן וילמרסדורף, אני מירושלים, עובד בתחום של מערכות מידע. אני שמח להשתתף בחידון ובמסגרת של לימוד משניות סדר זרעים, כחלק מהמפעל של מכון התורה והארץ, להפיץ את לימוד מצוות התלויות בארץ והעיסוק בהם, מחלק כולם הצלחה. קוראים לי אביתר עזרן, אני גר בבית אל, תלמיד בישיבת בית אל וסטודנט למדעי התנהגות. החלטתי ללכת ללמוד בחידון כדי להגיע לנושאים, להלכות שפחות ידועות ומפורסמות, ולהעמיק בהם, במשניות, את הנושא הזה של זרעים והלכות התלויות בארץ. קוראים לי יעקב מתן גודינגר, בן 19 וחצי, גר במודיעין, לומד בישיבת מרכז הרב בשיעור א'. באתי לחידון בעקבות כך שאחים שלי גם השתתפו בחידון, וזה מאוד עניין אותי גם. זה תחום בדרך כלל שלא כל כך יוצא ללמוד, זה גם אין על זה תלמוד בבלי. ולימוד המשניות מאוד, מאוד חשוב, וזה גם מאוד, מאוד חשוב החיבור בין התורה לארץ. וזה מה שמאוד מתבטא בסדר זרעים. אני מתן קצין, גר בכפר מימון. כרגע תלמיד ישיבה, שיעור ב' בישיבת מעלה אליהו בתל אביב. לחידון הזה הגעתי, חבר שלי המליץ לי להירשם, כבר התחלתי ללמוד סדר זרעים לפני, אז אמרתי, ננסה, מה יהיה? הצלחתי. מקווה שילך טוב. בעזרת השם, ומה שיהיה. שמי אלחנן איזק, תושב שבי דרום. אני מחנך כיתה י' בישיבה התיכונית בני יששכר במאיר גנים. הגעתי לחידון בעקבות פרסום שראיתי בערוץ 7, במגמה לעשות לימוד טוב וחזרה איכותית על סדר זרעים. תודה רבה למכון על ההזדמנות שנתן לנו. שיהיה בעזרת השם, בהצלחה רבה לכולנו. שמי עמית זמיר, אני גר בבית אל. כיום אני מרצה באוניברסיטה באריאל. הגעתי לחידון של מכון התורה בארץ בסדר זרעים, כי רציתי לחזור על סדר זרעים ולהתבסס בידיעות שלו. כרגע אני מאוד נהנה ומרוצה שאני משתתף. אני בהחלט מקנה לי את הידיעות שקיוויתי לקנות. אני מקווה להעמיק בהם עוד ועוד. תודה רבה. שמי צבי שביט, אני גר בשילו. במקצועי אני מתכנת מחשבים, אבל כיום אני לומד בבית מדרש קהילתי ביישוב אופרה. אני מנוי על אלון המידע החודשי של מכון התורה והארץ. קראתי שם על החידון. מכיוון שהנושא הזה קרוב לליבי, החלטתי להירשם ולהצטרף לחידון. אני אריאל, גר בהוד השרון, מלמד מדעי המחשב באוניברסיטת אריאל. הרבה שנים רציתי להיות יותר בקיא במצוות התלויות בארץ. אני חושב שהמצוות האלה הן חלק חשוב מהכלכלה היהודית המתחדשת. כמו שכתוב בספר משלי, שהתורה משחקת לפניו בכל עת, מכאן שהדרך הטובה ביותר ללמוד תורה זה דרך משחק וחידון. לכן באתי לחידון. אז תודה רבה קודם כל למארגני החידון. תודה רבה לאתר ויקי טקסט, שבעזרתו למדתי לחידון. יש בו פירוש שנכתב רובו על ידי דוקטור רונן החיטוב, אבל זה פירוש שהוא משותף לכל הגולשים וכולם יכולים לתרום לו ולערוך אותו. תודה רבה לאשתי שמצלמת. קוראים לי אורן דיין, אני גר בשכונת נתיב האבות של אלעזר שבגוש עציון. אני מחנך כיתה ח' בבית ספר ראשית שבגוש עציון. אני הגעתי לחידון כי מבחינתי זו הזדמנות ללמוד לעומק את סדר הזרעים.